אני אודליה סויסה. אתכם, אם לא כולכם מכירים אותי, מאיפה? מאח הגדול, קל. חוץ מזה שהגעתי לגמר, שזה המון בזכותכם, אני גם אימא לארבעה ילדים. אני נמצאת המון זמן במטבח. המוטו שלי הוא בישול ביתי פשוט וטעים. אז תבואו ותשמרו את זה פשוט, כן? וכמובן, לפני שמתחילים לבשל, חייב סטורי. נראה לכם שאני לא אעשה סטורי? היידה, יאללה, עודיה, תתאפסי על עצמך נשמה. והיום אני אראה לכם איך אני עושה המבורגר לילדים שלי, אבל לא מהלחמניות שקונים בסופר, אני בעצמי מכינה את הלחם. אז מה שיש לי פה זה קילו קמח, יש לי פה את האנטריקוט בורגר שלי, וכמובן חייב בצל, עגבני, מלפפון וחסה. אז יאללה, בואו נתחיל. אל הקילו קמח אני שמה 2.5 כפות שמרים, ואני מוסיפה 4 כפות סוכר וכף של מלח. איך אני אוהבת להכין את הלחמים שלי בבית. הכי טעים, הכי נקי. אחרי שערבבתי הכל, אני מוסיפה 2 כוסות של מים. איזה בצק, וואי וואי. חבל שאתם לא פה כדי להרגיש את המרקם שלו. אני רוצה בעצם להביא לו מנוחה. לוקחת ניילון נצמד. תראו קודם כל איזה רחב הוא. אני מניחה אותו בשנייה. אין לי בעיה. אני עכשיו אביא לבצק שלי לנוח. אז הנה הבצק שלי, אחרי שהוא תפח פעמיים, עד שהוא ככה מכפיל את עצמו. הנה, הוא ירד קצת בגודל שלו, ומתחילה לקחת עיגולים. אחרי שאני מניחה אותו על התבנית, אני מביאה לו מייחה. אם אתם רוצים שהלחמנייה שלכם תהיה ככה זהובה, שחומה ויפה, תכניסו אותה למיטת שיזוף. איך? אל תשתמשו בחלבון של הביצה, רק בחלמון. תאמינו לי, מקילו אחד אתם עושים כפרה לכל השכונה לחמניות. עיממתי את התנור שלי על 180, ואני הולכת להכניס את היפות האלה. תכף הן הולכות לצאת מה שזופות. עכשיו הן אשכנזיות, תכף הן יצאו תימניות. המבורגר אנטריקוט. אני מדליקה את הגז, מביאה למחבת פסים שלי להתחמם. אני לא שמה שמן. אז יש לי פה בורגר אנטריקוט, שעשוי מ-100% אנטריקוט, ללא חומרים משמרים. היידה, את זה אני אוהבת לשמוע. עד שההמבורגר, החתיך שלנו, האנטריקוט שלנו יהיה מוכן, בואו נחתוך בינתיים את הירקות. מזופות ויפות. ויאללה, בואו נצלחת. אני כבר רעבה, לא יודעת מה איתכם. אז כמובן שהמבורגר לא יכול לבוא בלי צ'יפס. הנה, אנחנו שמים אותו פה. כמובן שאתם יכולים לשים רטבים, קטשופ, מיונז, לפעמים, שום שמיר, מה שרק בא לכם. והנה המנה היפה שלי. בתיאבון. ערוץ האוכל